אוקיי, חברים, ריכוז. חושך באולם. אליהו, תתרכז, תהיה איתי, בבקשה. חושך באולם. הרגע ברחת מהישיבה, אתה אבוד, יש גשם בחוץ, גשום, אוקיי? אתה מתחיל להסתובב, קדימה. אתה מסתובב, מסתובב ברחוב, אין לך לאן ללכת, יופי. מסתובב, מסתובב, יופי, אליהו. פתאום בום, אוקיי? אתה פוגש חבר'ה צעירים, בנים, בנות, בנות, בנים. נו, קדימה, חברים, נהנים, משוחררים. בסדר, נעבוד על זה. עכשיו, אתה צריך להסתתר. אסור שיראו אותך, אתה מבין אותי? הלב שלך דופק. קדימה, להסתתר. לא, די, נו. מה די? זה לא נראה לך מוגזם, כל הקטע הזה. זה כל הקטע? שמגזימים את זה. מנער חרדי דחוי לברבור יפהפה. בדיוק. אנחנו תכף נעבוד על זה, בסדר? חברים, בוא. מה לא ברור למשוחררים? מה זה טירוף, לא? הצגה שלמה, הכל עליי. בכלל לא. אליהו, בוא. על השנה האחרונה שעברת, אפשר גם לכתוב סדרה שלמה. לא יודע, זה לא מרגיש כזה חשוף מדי. זה לא יהיה אחד לאחד. אנשים לא יודעים מה קרה באמת. זוכר את הפעם הראשונה הזאת שהיית צריך להחזיק לי את הידיים? הייתי בטוחה שאתה עומד להתעלף. טוב, כי בפנים באמת איבדתי הכרה. איזה מדהים, מה היא? נעבוד לאט. אני אעזור לך. נבנה את הסצנות. אלוהים, מה כבר קרה? מזל טוב, אליהו. שמעתי שאתה הברווזון המכוער. כן, תודה. יש חדש מדניאל? לא ששמעתי. תראה, אליהו, כל ההצגה הזאת, וכל זה שאני מאוד מאוד גאה בך, זה הכל בתנאי אחד, שבאף מבחן ובאף עבודה אתה לא נכשל. ולצערי, המצב הזה ממש לא קורה. 37 בביולוגיה. זה הנכשל השלישי שלך במחצית. כן, אני יודע, אני פשוט צריך לשבת על זה קצת, זה הכל. תגיש לי את זה כעבודה, לא כמבחן, אבל זה פעם אחרונה. תודה. יופי, רק זה היה חסר לנו עכשיו. טוב, די, אל תלחץ אותו.